אני רוצה להתחיל במה שאיימן התחיל. אני שמעתי את איימן כמה פעמים, גם קראת את המאמר שלו, וגם אני עוקבת אחרי מה שהוא אומר ומה שהוא כותב, ואני, בזכותו יאמר, הוא עקבי, ודבר שהוא גם מוצר נדיר בפוליטיקה הישראלית הנוכחית, לדבוק בעקרונות. אני כן חושבת שהבקשה הצנועה והמוצנעת לבקש מאיתנו או מארגוני חברה אזרחית או פעילים בשמאל באזור, השמאל הפלסטיני או השמאל היהודי, להקים מסגרות חוץ פרלמנטריות שתומכות כאילו בחיים משותפים או במאבק משותף על הדמוקרטיה במדינה הזאת, הוא ציפייה נמוכה מדי. אני חושבת, ובאותו משפט הוא אומר, נכנסתי לפוליטיקה כדי לא לנתח, נכנסתי לשנות. אז אם אנחנו באמת רוצים לשנות, אז צריך להיות איפה שהוא מאמין שצריך לשנות. אני חושבת, אני כן מסכימה עם גליה גולן שאמרה שאנחנו כולנו מסכימים על ארבעת, או אם נעשה סקר, אני חושבת שכולנו נגד הכיבוש, בעד דמוקרטיה, אנטי הנושא של הכלכלה הניו-ליברלית, אבל כשכולנו נגד הפשיזם זה כבר כלים, זה לא עיקרון. ברור, מישהו שמאמין במדינה דמוקרטית לא אמור להתייחס או להבין גישות פשיסטיות, וזה כלי למלחמה, וזה לא מטרה בפני עצמה. כמנהגי אני כאילו תמיד מתענגת על להתווכח עם רון גרליץ, אם זה במאמרים שלי או בכתב או כשעבדנו ביחד. ורון, אתה מנתח טכנית כאילו את המספרים ואת החמישה מנדטים הזה, ומה קרה כשבחרנו את ברק, ומה קרה עם הגוף חוסם וזה. אני חושבת שהזיכרון הנוסטלגי הזה לאותם ערבים נאיבים שתמכו אז או ביקשו או הסכימו להיות גוף חוסם, הם לא אותם ערבים שישבו אותך בפאנל, זה לא אותם ערבים כמוני ובוגרי בית ספר לשלום, או אנשים שרוצים מקום אחר או שותפות אחרת. אני חושבת שהשיח שלנו היום הוא במקום הרבה יותר מתקדם להיות בגוף חוסם. וסיימת כולנו יודעים בשנת 2000 מה קרה, וכשתמכנו בברק מה קרה באירועי אוקטובר, ואנחנו ממש בימים אלה מציינים את הטרגדיה שקרתה, וקיבלנו סטירת לחי מצלצלת, ואי אפשר לא, ואנחנו כפלסטינים שבאים לשותפים שלנו לדרך ומדברים על הדברים האלה, ומדברים על כן, יש אופציה עכשיו, יש חוק הלאום, ויש הממשלה הכי פשיסטית, כל הדברים האלה, אנחנו כן גם שומעים, אבל ניסינו קודם, האמנו להם קודם, עשינו את זה קודם, ואנחנו בתוך הרחוב הפלסטין צריך להציע משהו הרבה יותר מפתה והרבה יותר מאתגר, והוא באמת דמוקרטיה ושותפות אמיתית ושוויונית. אני לא חושבת שהוא, נאיבי. אני יש לי ויכוחים אחרים עם תופיק זיה. אבל אני רוצה, רון, לא, אני רוצה היום, סמח סלימי, ואני חושבת שאני לא לבד בקהל הזה, רואה שהערבי החדש, הפלסטיני, אזרח מדינת ישראל, הרבה יותר מצפה. אם סליחה על הביטוי, דופקים אותנו כל הזמן, אז אנחנו רוצים כן ממש להיות בשלטון. והציפייה הזאת משותף כמוך, מהשמאל שנקרא שמאל ציוני רון, היא הרבה יותר כמו שאמרת, ואני מצטטת, אמרת שהמסע שלנו, המטרה שלו להחזיר את השמאלנים לשלטון והערבים להשפיע. אנחנו לא פיגומים של השלטון של השמאל. לא נהיה הפיגומים האלה. אם השותפים שלי בחדר הזה לא יראו אותי כשותפה אמיתית, אני לא אלך לשותפות כזאת, לא פוליטית ולא בחברה האזרחית. וזה הרף. אני יודעת שהסיכויים קלושים, אבל לבן שלי ולבן שלך צריך להיות חזון הרבה יותר מאתגר מאשר להיות השמאלנים בשלטון והערבים להשפיע. הדבר השני שרציתי להגיד, כאילו היה דיון, ואני לדוקטור מנסור, אני התחלת כאילו עם השאלה של מי הוא שמאל ציוני ומי הוא ציוני. כל דיון שפלסטיני מתחיל אותו בשאלה הזאת, הוא לא יוביל להרבה, כי היהודים עצמם עוד לא פתרו את הדבר הזה. 70 שנה הם מתדיינים בתוך עצמם,
מי יהודים, מי שמאלנים, מי הוא ציוני. אני חושבת שאנחנו הפלסטינים, ילידי הארץ הזאת וצאצאינו, והשותפים שלנו לדרך, צריכים לאתגר את ה... לא לחכות להם על הגדר, כדי שהם עכשיו במפלגת העבודה, וישב פה נציג של מפלגת, ואומר, יש לנו שיח מאוד עמוק, בהרבה רבדים ונטבחים, כל השכבות האלה של התנועת העבודה שהקימה כביכול את המדינה, והביאה לנו את השמאל כביכול, אוקיי? הביאה לנו את מגילת העצמאות. מגילת העצמאות וכל אלה שעמדו והתנגדו לחוק הלאום, נדבקו עדיין בחזון הזה של מגילת העצמאות. אני חושבת ששותפות אמיתית שלנו צריכה לאתגר את מגילת העצמאות, ולהגיד שהמדינה הזאת צריכה להיות מדינה של כל האזרחים, בשני הלאומים. ואת זה צריך להיות שם. ולהתנתק כבר מלקחו לנו את המדינה של בנינו ובן גוריון וכל הדברים האלה. אני לא חלק מהשיח הזה בתוך מפלגת העבודה, ולכן אני לא יכולה לשמר את השיח הזה בפנים, ואני כן רוצה לאתגר אותו, כמו כל תנועה שחרור עממי, כל חילול אומה מסוימת, צריך כן את הרדיקלים ששואפים ליותר ממה שנראה לעין, ולכן הטווח הוא לא הבחירות הבאות, הבחירות והבחירות אחרי הבאות, הטווח הוא כן ל-20 שנה הבאות, ושם אני כן רוצה שותפים לדרך שיראו אותי בתוך מי שמקבל את ההחלטות, ולא רק משמר את ההגמוניה של מי שבנה את המרחב הזה. וכדי לעזור לשמאל הציוני, אם יש כזה דבר, לקפוץ מעל הגדר שהוא בעצמו בנה, ולחבור לאנשים הנכונים. עכשיו, בנקודה השלישית שרציתי לאתגר ככה את השיח פה, ואנחנו ככה נחמדים אחד עם השני ומבינים ומבסוטים מעצמנו, שמאלרים, דמוקרטים, ליברלים. מדינת ישראל היא תוצר של פרויקט עולמי, אוקיי? והרבה אנשים בוחשים ומתערבים במה שקורה בפנים, ובניית שותפות כזאת צריכה בשלב מסוים לצאת החוצה ולקבל תמיכה בינלאומית, ולא רק בתוך עצמנו ללטף אחד את השני. וכן, אני לא צריך כאילו לבנות עכשיו מצע תנועה חדשה, וזה לא רוצה שתבין אותי נכון, צריך לאפשר את השותפות הזאת ולהבשיל אותה בשטח, ביוזמות ממש פרקטיות, כמו שנאמר פה בגליל, וכמו שאנחנו עושים בכל הפרויקטים שלנו, בהרבה מקומות, בהרבה ארגוני חברה אזרחית, ושם צומח השינוי, וכן לכפות את השיח הזה על ההנהגה הפוליטית שאמורה לייצג אותנו, וכן לקבל לגיטימציה מהעולם, ולא להיות נאיבים ולחשוב שאם נתבשל עכשיו עוד כמה שנים, עד שנציע תמונה או תנועה הדמוקרטית לשחרור, או החזית הדמוקרטית לשחרור המרחב המשותף הזה, אני לא יודעת איך נקרא לזה, אבל צריך כן לקבל גב ותמיכה בינלאומית, וצריך לבנות אותו ממש ממש מההתחלה, כמו כן שעשו בציונות הדתית, שהם בנו את ההנהגה הזאת מההתחלה, ושמו וחלחלה בכל מקום, בכל משרדי הממשלה, בכל מקום שאפשר לקבל החלטה. אנחנו צריכים ממש לעבוד כמחתרת מאורגנת מאוד, והתנועה לשחרור עצמנו מהפשיזם, הגל הפשיסטי שגל, כאילו דופק את כולנו, סליחה על הביטוי, היא כן התארגנות, ומי שצריך להשתחרר צריך להיות ממש ממש מאורגן. מי שרוצה לעשות מלחמה ופשיזם ופופולריזם, הוא לא צריך יותר מדי, צריך כלי תקשורת טוב והרבה הרבה כסף ורוח רעה, נפש רעה והרעלה של האווירה, וזה ממשלת ישראל עושה אותה בצורה מאוד מאוד טובה. ואני כן חושבת אני כן רוצה להגיד שאני רואה את זה קורה, כאילו השיח הזה שקרה בתוך הרחוב היהודי, ושהוא רצה להאמין שהוא באמת שמאלני, לא קרה בגלל שחוק הלאום רק. זה קרה כשהתחיל מסע הדלגיטימציה של השמאל היהודי,
באותם כלים שהפלסטינים ספגו 70 שנה, וצריך להכיר את זה ולשים את זה על השולחן. אני לא ממעיטה ולא מזלזלת בזה שזה כן פותח דלתות וחלונות והרבה מרטיפים משותפים לעשייה משותפת שצריכה להיעשות, ואנחנו כפעילים בשטח ואנשים שגם כותבים וגם מובילים תנועות ומובילים דעת קהל, אני רוצה להאמין שכל אחד מכם הוא כזה, צריכים כן להיות מודעים למה קרה באמת, ולא להגיד שעכשיו תקפו קצת יותר מדי את הפלסטינים אז בואו נעזור. לא, כולנו תחת אותה מתקפת, וכשתעמו בצד בשמאל או בין הדור המקימים או הבלדים שלהם, מה שהעם שלי ומה שהסבא וסבתא שלי ראו הרבה שנים, 70 שנה, אז התחילו להגיד, וואלה, יש פה משהו שאפשר, בואו נפתח את הרובות ובואו נפתח את השורות וכן לחפש שותפיות פוטנציאליות. והן כן מאוד מאוד פוטנציאליות, ואין לי בעיה בלנצל את המצב, להגיע למצב יותר טוב. זה בסדר גמור, ואני מחויבת גם לתהליך הזה, אבל צריך להיות מודעת ומודעים למה קרה באמת. תודה. סמח סלימה היא מנהלת קשרי החוץ של נווה שלום ותושבת הכפר. היא המנכ"לית ומייסדת של עמותת נעם, ניסה ערבי אביל מרכז, נשים ערביות במרכז, וכותבת בשיחה מקומית. אז תודה. טוב. אז נתחיל. אז יובל כתב מאמר בספר שמאז שאנשים שמעו עליו כבר קיבלנו עליו כמה תגובות מאוד מאוד חיוביות, ובעצם הוא איך אני אגיד את זה, הוא מזהה את עצמו כציוני, הוא מנסה להסביר איך ההזדהות הזאת כציונות עם הציונות לא עומדת בניגוד לשיתוף פעולה עם הפלסטינים בישראל ושיתוף פעולה בכלל עם הפלסטינים. אני רוצה לצטט ממש משפט אחד. אפשר לנהוג בשיתוף פעולה בלי לוותר על הציונות ובלי לקרום לניכור של אלה שהלאומיות היהודית חשובה להם. אז אני אשמח אם תוכל להרחיב. אוקיי, ערב טוב, תודה רבה. אני מדבר כאיש האקדמיה, אני מופיע בחלק של האקדמיה בספר החדש, וברכות לאמיר ולכל מי שעמל על הספר. כאיש אקדמיה אני לא מחויב לא לפריימריז ולא לחשוב על הבחירות הבאות ועל ההסכם שיכול להיות או לא יכול להיות בין כל מיני זרמים ומפלגות ותנועות, אלא אני מנסה לחשוב טיפה לטווח רחוק יותר. המצב הנוכחי, כמו שכבר נאמר פה כמה וכמה פעמים, הוא מצב קשה ומאיים ומפחיד. ואני לא אופטימי לטווח הקצר, אבל אני חושב שיש מקום, אפשר להיות אופטימי לטווח יותר ארוך, אבל צריך לחשוב על ברוח הדברים ששמח אמרה קודם, צריך לחשוב באמת לטווח של 10, 20, 30 שנה, ולהתחיל לבנות שותפויות מהיסוד על ידי דיון בכמה מההנחות הבסיסיות שהתרגלנו להאמין בהם ושאולי הגיע הזמן לשנות אותם. במדעי החברה יש תיאוריות שונות של שינוי חברתי, ואפשר לחלק אותם באופן כללי לתיאוריות של טופ דאון, תיאוריות שאומרות ששינוי חברתי מתחיל מלמעלה, מהאליטות האינטלקטואליות הפוליטיות שחושבות על שינוי ויודעות איך לפעול וגוררות את ההמונים אחרי אותם מיזמים פוליטיים מוצלחים, מצליחים לסחוב את ההמונים אחריהם. ויש תיאוריות של בוטום אפ, שהדברים מתחילים מלמטה, ששינוי של דברים שאנשים מאמינים בהם ופועלים למענם ולא מוותרים עליהם, דברים שהם מתחנכים עליהם מילדות, או דברים שהם לומדים להאמין בהם כתוצאה מכל מיני פעולות שהם עושים או דברים שהם שומעים, מצליחים להבין שינוי. וכשיש מאבק בין תיאוריות שלא נפתר במשך עשרות ומאות שנים, סימן ששתי התיאוריות נכונות וצריך לפעול או לקחת בחשבון ששני הדברים קורים. יש מנהיגים, במובן זה אני חושב שכל מי שיושב פה שייך לאיזושהי הנהגה של אליטה, מי שיש לו את הזכות להשתתף כאן הוא חלק מהאליטה האינטלקטואלית, החברתית, תנועות חברתיות, אקדמיה וכדומה, או חלק מהפוליטיקה. ואפשר לשנות את הדברים, את הצורה שבה אנשים חושבים, אבל גם צריך לקחת בחשבון שמה שאנשים מאמינים בהם, פלסטינים ויהודים, ציונים,
זה גם דברים שהם חלק מכוחות היסוד, שגם מי שפועל צריך לקחת בחשבון ולהתחשב בהם כשהוא חושב על איזה שינוי אפשרי. השאלה מה ריאלי, מה אפשר לעשות, יש שאלה שהרבה פעמים אומרים לנו, אין ברירה, צריך לעשות את הסכמי אוסלו, כן, בסוף שבוע האחרון היו הרבה מאמרים שקטלו, אולי בצדק, את הסכמי אוסלו. אני חושב שקראתי את מה שאמירה הס כתבה, ואני חושב שאני, כל מילה שהיא אמרה, אני יכול להסכים, להסכים איתה, ולמרות זאת אני חושב שאם הייתי באותה סיטואציה של 92-93, הייתי בכל אופן הולך על הסכמי אוסלו, כי זה יצר איזשהו מצב שבו אפשר לעשות איזשהו שינוי. צריך לקחת בחשבון איזה דברים אפשריים, איזה דברים לא אפשריים, ובהסכמי אוסלו, במצב הפוליטי שהיה ב-93, אני לא יודע אם אפשר היה להשיג משהו יותר טוב, ומה שאפשר היה להשיג, אולי צריך להתחיל ממנו. אומרים לנו היום למשל, לדעות שאני לא מסכים איתם, יאיר לפיד אומר, גושי התנחלות, זה, אין מה לעשות, זה כבר קיים, אי אפשר להוריד את זה. אני חושב שבציבור שנמצא כאן היום, לא חושב שהרבה מאמינים בזה, אבל יש שאלה, האם אפשרי או לא אפשרי, מה כן אפשרי, מה לא אפשרי. ואני רוצה לנסות לזהות את חלק מהדברים שאני חושב שהם בסיסיים וצריך להכיר בהם, וחלק מהדברים שאני חושב שצריך להתחיל לשנות אותם כדי להגיע לשינוי חברתי. רון דיבר על שותפות של אינטרסים, אני חושב שזה בהחלט חלק ממה שאפשר לעשות כאן היום ומחר ומחרתיים, אבל אני חושב שאנחנו צריכים ליצור ברוח מה ששמח אמרה, גם לחשוב על ברית יותר בסיסית, מעבר לאינטרסים הכלכליים, חברתיים, פוליטיים שיש כרגע לציבור יהודי ופלסטיני. ואני חושב שחלק גדול מהכישלון של השמאל ביצירת שיתוף פעולה בין הפלסטינים לשמאל היהודי, הציוני או הלא ציוני, או בעיקר לשמאל הציוני, זה שיש כמה מוקשים ששוב ושוב הקבוצות והאנשים שמשתפים פעולה ונפגשים בהפגנות, במחאות, בכנסים, בכל מיני סיטואציות, אנשים נתקלים בעולים על אותם מוקשים, ואחרי כמה שנים של פעולה ביחד, או אחרי כמה חודשים, או אחרי כמה שעות, העסק מתפוצץ ולא מצליח ולא צולח. ואחד מהמוקשים האלה זה מוקש שאני מזהה, לא חושב שאני אומר, רואי, לא חושב שאמרתי שאני ציוני, אמרתי שאני מסרב לעלות על השאלה אם אני ציוני או לא, כי אני חושב שהשאלה, האם אתה ציוני, סוג של מוקש, הוא מוקש שחלק מהיהודים שבשמאל הציוני שואלים את השמאל הלא ציוני, האם אתה ציוני, ורגיש שאתה אומר שאתה לא ציוני, אתה מבחינתם פסול מלדבר, אתה כבר לא שותף ראוי לשיח, כי אתה בעצם, רגיש שאתה אומר שאתה לא ציוני, אתה בעצם מצטרף למחנה של הפלסטינים, ולכן אתה לא ראוי, ולכן לא צריך לדבר איתך, ולכן אתה מחוץ למחנה. בין רוב החברים שלי שאני פעיל איתם, שהם מגדירים את עצמם כלא ציוני, ולא מבינים למה אני, במשך הרבה שנים התעקשתי להגדיר את עצמי, ולהגיד שאני כן מרגיש ציוני. השאלה אם אתה ציוני, התשובה החיובית לשאלה פוסלת אותך, ואומרת, טוב, אם אתה ציוני, סימן שעוד לא התנערת, עוד לא הבנת שהציונות מכתחילה היא איזשהו חטא קדמון של תנועה הקולוניאלית שבאה מאירופה והתיישבה, ובעצם בעצם ההתיישבות שלה במקום שבו כבר יושב עם אחר, יושבים אנשים אחרים, בעצם איזשהו חטא קדמון, ואנחנו לא יכולים לבנות חברה חדשה בלי להכיר באותו חטא קדמון ולהגיד שהציונות מלכתחילה משהו פסול. ידידה שלי זיהתה את השאלה המקבילה בקרב הציבור הפלסטיני. אומר לי שכשהפלסטינים רוצים לדעת אם מישהו מהיהודים תומך בהם באמת או לא, שואלים מה אתה חושב על חוק השבות, או זכות השבות, סליחה, לא חוק השבות, זכות השיבה. כן? ושואלים את זה כזה בתמימות, מה אתה חושב, וברגע שאתה אומר, מתחיל להתפתל ולהגיד, כן, יש בזה צדק, אבל אתה כבר אומר, טוב, אתה לא באמת תומך באג'נדה שלנו, בשאיפה שלנו, באינטרסים הבסיסיים שלנו, ולכן הם מצפים לתמיכה בלתי מסויגת בזכות השיבה. כלומר, יש פה איזה שאלות שמצאת עוזרות לנו להבחין ולדעת
למקם את עצמנו באיפה אנחנו נמצאים, ואני חושב שזה סוג של מוקש שמפריע לנו להתקדם קדימה, כי כן יש אינטרסים שלעתי כן אפשר סביבם להתאגד. אז אני אגיד, רואי הוציא אותי מהארון, לא יודע אם אשמח ידי אישי או שהוא קרא בין השורות, אבל כן, אני התעקשתי להגיד שאני ציוני, כי אני חושב שהציונות היא לא, היא לא רק איזושהי אג'נדה פוליטית שבה, היא בכלל לא, נגיד את זה אחרת. כשאני אומר שאני ציוני, זה איזושהי התחברות שלי לזהות הלאומית שלי, אני חושב שרמי אמר את זה קודם בצורה אולי יותר טובה ממני. זו צורה שלי להתחבר לעבר שלי, להיסטוריה שלי, גם המשפחתית, גם להורים שלי שיושבים פה, לבני משפחתי הרחבה, לחברים שלי שרובם מקדימים את עצמם כציונים. ברגע שהחברים שלי שמקדימים את עצמם כלא ציונים מדגישים שוב ושוב את חוסר הציונות שלהם, הם גם יוצרים איזשהו פער שמפריע להם להיות אפקטיביים יותר ולהשפיע על הציבור היהודי, כי הם עושים איזשהו משהו שגורם להתנקרות של הציבור היהודי, שהסקרים מראים שזה 97 או 98 או 99 אחוז מהציבור היהודי הלא חרדי. כן, החרדים הם לא ציונים, אבל אנחנו נזכר על הציבור הלא חרדי, אז כמעט כל היהודים מגדירים את עצמם כציונים. ואני חושב ש... אגיד אולי עוד משפט אחד, אני חושב שגם המחויבות שלי ליהדות והציונות כאיזשהו כלי שדואג לכך שיהיה איזשהו כלי פוליטי, איזשהו מרחב פוליטי שבו היהודים יוכלו לפתח את התרבות שלהם, יש לי מחויבות של כל עם, זה הזכות להגדרה עצמית של כל עם, לפתח את התרבות שלו ואת את השפה, את ההיסטוריה, את האומנות, הספרות שלו. הציונות הייתה בשנים רבות נלחמה בחלק מהמורשת של העם היהודי, היידיש, הלדינו, הספרות היהודית בערבית שהוזכרה פה קודם, אבל גם המחאה על הדיכוי התרבותי הזה של הציונות, שניסתה לבנות פה איזושהי תרבות יהודית חדשה, ודיכאה את התרבות היהודית של העבר, המאבק נגד הדיכוי הזה הוא צמח מבפנים, כיוון שהיה פה איזשהו מרחב יהודי פלורליסטי שהצמיח מתוכו התנגדות, הייתה, במשך הרבה מאוד שנים הייתה יצירה יהודית משגשגת באירופה, בארצות הברית, ואני חושב שבתנאים הנוכחיים של גלובליזציה ושל חברה של תקשורת מודרנית, היצירה היהודית במקומות שהיהודים הם לא רוב ושהם מיעוטים, היא הולכת ודועכת והיא בעייתית, ובשביל לפתח תרבות צריך איזשהו מרחב פוליטי שבו יש אפשרות, שבו המדינה היא איזשהו כלי שיש לו אחריות לפתח את התרבות ולשמור על קשר עם העבר היהודי, ולכן אני חושב שזה חלק מהזהות שלי. אני חושב שהפלסטינים שנמצאים פה, דקה, אוקיי, הפלסטינים שנמצאים כאן חייבים באיזשהו מקום להבין את הסנטימנט הזה של היהודים, אבל, לא תכנתי שהזמן שיגמר כל כך מהר, אבל באותה מידה אני חושב שהיהודים חייבים להכיר בכך שהציונות אכן בשביל להצליח חייבה את הפגיעה במיעוט הפלסטיני. במקור זה היה אמור להיות חצי מהדברים, היה אמור להיות ליהודים חצי לפלסטינים, זה שלא שמתי לב. זה אחותי ולכן מותר לה להתפרץ באמצע הדברים שלי. אני חושב שכדי שאפשר יהיה לעשות שיתוף פעולה, וכדי שהפלסטינים יוכלו לשתף פעולה עם השמאל הציוני, היהודים הציונים, התנועה הציונית, חייבת להבין שההצלחה של הציונות בתנאים הנוכחיים והמלחמה בפשיזם ובסוג של תנועה לאומית יהודית פשיסטית, שמאיימת להשתלט פה על כל חלקה טובה, מחייב שהיהודים יבינו שהתנועה הציונית גרמה לפגיעה אנושה בזכויות של עם אחר, שזה לא היה לא הייתה תאונה, זה משהו שהיה בלתי נמנע בשביל שהתנועה הציונית תצליח. היו פה אוטופיות שונות שדיברו,
כן, אוהבים לצטט את הרצל למה שהוא כתב על הערבים שיהיו שווי זכויות, הם יהיו שווי זכויות במדינה יהודית, אבל הם לא יהיו שווי זכויות לבטא את הסנטימנט הלאומי שלהם, שהרצל לא ראה אותו ולא יכול, לא יכול לחשוב עליו ב-1897. ברית שלום, משהו שאני מתחבר עליו היום, שהושמץ על ידי חלק גדול מהתנועה הציונית הרבה מאוד שנים, גם הם היו אוטופיסטים, גם הם לא הבינו, אני חושב, את הקושי ליצור שותפות בין מתיישבים אירופאים שבאים עם משאבים ואידיאולוגיה וערכים אירופאים על רקע אירופאי, לבין אוכלוסייה שישבה פה עם ערכים, עם רקע, עם תרבות אחרת. הציונות גרמה לפגיעה בעם הפלסטיני, וחייבים, רואי, סליחה, עוד דקה או שתיים. לא על חשבון הערבים. ערבים יגדגו לעצמם, והם גם יגזלו דקה או שתיים. שואלים, חלק מהחברים שלי בציבור היהודי אומרים, למה לדבר על העבר? העבר, אי אפשר להסכים על נרטיב, אי אפשר להסכים על מה היה. העבר כל הזמן יוצר מריבות ויוצר סכסוכים, בואו נדבר על העתיד. על העתיד אנחנו מסכימים שצריך להיות עתיד של שוויון ושל שותפות וכן הלאה וכן הלאה, בואו נשכח את העבר ונדבר רק על נדבר על העתיד, על ההווה ועל העתיד. אני אומר, אי אפשר לוותר על העבר, כי כל ציבור שהוא, כל קבוצה פוליטית חייבת להתחבר, חייבת לבנות על העבר, חייבת להתחבר לאיזשהו עבר שלה. הציבור היהודי לא מתכוון, כשהוא אומר בואו נשכח את העבר, לא אומר בואו נוותר על העבר היהודי, בואו נשכח את השואה, בואו נשכח את הרדיפות של היהודים, בואו נשכח את העבר של העם היהודי. העם היהודי נמצא פה בגלל העבר שלו, ולכן אי אפשר לשכוח את העבר, ולכן הציבור היהודי חייב להכיר בזכות של הציבור הפלסטיני להתחבר לעבר שלו, לדרוש את הזכויות שלו על המרחב הציבורי, על הסמלים. ואני אגיד ככה בקיצור, הרבה יותר קצור מה שתכננתי, אני חושב שבסופו של דבר מרחב משותף, סמלים משותפים, זה לא משחק סכום אפס, לא חייב לבוא אחד על חשבון השני, אפשר לעשות חצי דגל כחול לבן, חצי דגל שחור, ירוק, אדום, אפשר שני דגלים, אפשר שני מינונים, שתי שפות היה לנו עד עכשיו, אפשר להמשיך עם שתי שפות רשמיות. האינטרס האמיתי, משפט אחרון, האינטרסים הכלכליים והחברתיים הם בעצם אינטרסים משותפים. להקריא את זה בתור איזה ממש בקיצור, חוות בודדים בנגב, זה לא מלחמה של היהודים בשביל למנוע מהבדואים בנגב לחבל בפרויקט הציוני. זה חבלה בטבע, זה בזבוז משאבים ענק, בשביל לעשות משהו שהוא בעצם מלחמה של אחד בשני, במקום לחשוב איך אנחנו ביחד פועלים בשביל לנצל את המשאבים המשותפים, ליהנות מהמשאבים המשותפים ולפתח אותם, ולחיות ביחד, שזה אינטרס משותף של שני העמים פה. תודה, סליחה על הזמן. תודה יובל, אני רוצה להציג את ג'פר פרח, הוא ביקש שאני אציג אותו כמנכ״ל מוסאוא, אבל לפחות אני רוצה לציין שהוא איש בעל זכויות רבות במאבק שאנחנו מדברים עליו, וגם שילם על כך מחירים, אז אני גם רוצה להגיד תודה. בראיון שפורסם לאחרונה במקום הכי חם בגיהנום, טענת שהחברה הפלסטינית הישראלית צריכה להיות חוד החנית במאבק בכיבוש, ואפילו בשיפור המשטרים הערבים באזור. אז אני רוצה לשאול, כיצד זה מסתדר עם שותפות עם השמאל הציוני, וגם השמועות אומרות שאתה הולך להיות חבר כנסת, אז איך זה יבוא לידי ביטוי? איך זה יבוא לידי ביטוי בכנסת הבאה? הלו. כן, הרדיו עובד. ואני עומד על שתי רגליים, כן. אחרי שאני מברך את אמיר על המאמץ, הוא ניסה לשכנע אותי איפה אמיר. בהצלחה גם עם הפרסומים הבאים, אבל אני מקווה שאני אצליח כן לכתוב לקראת. אבל אני רוצה להודות גם לאנשים שנמצאים פה, שעמדו לצידי ולצידנו כולנו בתוך המאבק הזה, ואני לא מכיר את כל מי שהתקשר והתקשרה. ואני רוצה
להתייחס למה שקרה בחיפה ולמה שקורה פה. מה שקרה בחיפה באותו אירוע, המטרה שלו זה לקעקע כל מרחב של איזה סיכוי לחיים נורמליים. זה עבודה מקצועית של חבורת המתנחלים שנהלת את המדינה הזאת עם השותפים שלהם בתוך מערכות השלטון. מפקד משטרת חיפה, מפקד המרחב בחיפה, חשבו שזה יהיה קל לעצור 21 אנשים יום שישי בערב בתוך חיפה, מתוך זה שהם מבינים שיונה יהב, ראש העיר הנוכחי, התבלבל כמו שהתבלבל אהוד ברק בשנת 2000, כמו שב-97 אף אחד לא הבין שאלי קרון מוביל אותנו לאירועי אוקטובר 2000, אבל זה לא היה אלי קרון, זה היה הרבה יותר מאלי קרון. המתנחלים הבינו בין 93 ל-95 שהם צריכים להתארגן ולעבוד אחרת. וחיפה היא מטרה. ולא היה שום סיבה לעשות את מה שקרה בחיפה באותו ערב, אלא סיבה אחת, להגיד שאי אפשר לחיות ביחד. גם לא בחיפה. וצריך להסתכל על זה גם לקראת הבחירות הבאות, לקראת האווירה הציבורית שמייצרים לקראת הבחירות הבאות, ולהיערך לזה. לא להיות נאיביים שביבי יפתיע אותנו ביום הבחירות ויגיד, הערבים נוהרים. הפעם לא בטוח שהערבים ינהרו. אבל אנחנו, ברור לנו עכשיו, שאנחנו הולכים לקראת מערכת בחירות בשנת 2019, עם כוונות ועם כלים של ביבי והמתנחלים, להרוס בתים ולייצר אלימות בתוך החברה הערבית, שהרבה יותר קשה ממה שהיה בחיפה, שיכולה להיות המחיר שלה גם מחיר דמים שאנחנו נשלם, במיוחד הפלסטינים. זאת לא תהיה מערכת הבחירות על ידיעות אחרונות וישראל היום. זאת תהיה מערכת בחירות ואנחנו צריכים להיערך לזה. זאת תהיה מערכת בחירות על זהותה של המדינה. האם המחנה הדמוקרטי, מחנה השלום, מחנה השוויון, הולך לעשות פייט נכון ו... מתוכנן מראש, שהוא יודע שבסופו של דבר זה הפייט של המתנחלים, או שהם ינצחו עוד פעם כמו שהם מנצחים כבר מ-2000 פחות או יותר. אנחנו הצלחנו, ואני שומע ככה, יצא לי להיעצר לפני המעצר הזה. אני נעצרתי פעם ראשונה בגיל 18, והפעם נעצרתי עם הבן שלי שהוא בן 18. ואנחנו הצלחנו חברים להזיז את השיח הציבורי, את התודעה של השיח הציבורי. אין אשף, אני זוכר בבחירות לאגודת הסטודנטים באוניברסיטה, מישהו אמר, לא יהיה אשף באגודת הסטודנטים, ומישהו ענה לו, כן יהיה אשף באגודת הסטודנטים, ועל זה אנשים נוגשו נגדם כתבי אישום. כשתלו את דגל פלסטין בחיפה, ישבו בכלי חצי שנה על זה. אנחנו הצלחנו להזיז את השיח הציבורי, עם כל הזה, החזרת אשף, חברים, עם כל הכבוד לפלסטינים שזה, המאבק הפלסטיני עד 93 היה מאדמת לבנון, מאדמה ערבית אחרת ולא מאדמת פלסטין. לא מפלסטין היה המאבק הפלסטיני. והמאבק הפלסטיני היום הוא לא צריך, הוא צריך, אבל הוא לא צריך את הטובה של הלבנונים ואת הסורים ואת מדינות ערב. פעם ראשונה שהפלסטינים נאבקים ממולדתם על עתידם. לא צריך לזלזל בזה. וצריך להעריך שאני זוכר את ההלוויה של, של, של תופיק זייד, שאשתו אמרה משהו כמו, חלמת להחזיר את יאסר ערפאת למולדת, החזרת אותו ונהרגת. וההזזה של השיח הציבורי היא משהו שאנחנו כן הצלחנו כפלסטינים לעשות אותה, גם בתוך השמאל היהודי, ואני זוכר את הפגנת סברה ושתילה, שלא רצו שלום עכשיו את הערבים בהפגנה הזאת, ואני רואה איך המפה, איך השיח הציבורי, כולל הדגלים הפלסטינים בהפגנה בתל אביב, מזיזים את התודעה. לא היינו צריכים להיות טמבלים בשביל להבין שביבי ינצל את זה, היינו צריכים להסביר את זה מראש ולא להתבלבל, לא להסתיר את הדגל הפלסטיני, להגיד לפלסטינים יש את הזכות להניף את הדגל הזה ברחובות תל אביב. עכשיו, כמה דברים לגבי פרקטיקות. קודם כל, אנחנו כפלסטינים, יש לנו בעיות פנימיות, לא צריך לזלזל בהן. בשביל שציבור יהיה לו אסטרטגיה איך הוא עובד קדימה, הוא צריך להתכנס בעצמו ולהחליט מה הוא עושה. הסיפור הזה של הרשימה המשותפת וועדת המעקב מייצר קונפליקט פנימי מאוד קשה, מאוד קשה. איפה המבנה הדמוקרטי הפלסטיני בישראל? ועדת המעקב או הרשימה המשותפת. זה בסופו של דבר סיפור שצריך להכריע בו בשני כיוונים. או שאנחנו הולכים על בחירות ישירות
למנהיגות פוליטית, לפרלמנט של הפלסטינים בישראל, או שאנחנו נמשיך את המשחקים כאילו שזה לא משחק של חזון. יש פה סיפור של חזון. אנחנו כפלסטינים נתנהג כמיעוט לאומי שיש לו זכות פוליטית להגדרה עצמית, לייצר פרלמנט שמנהל שיח קולקטיבי, או שאנחנו נמשיך להיות אלה שהמילואים של השמאל הישראלי בכנסת. זה לא מייצר דמוקרטיה פלסטינית פנימית. זה לא מאפשר לנו לדבר על האם מותר שירת נשים באם אל-פחם או לא. אני לא יכול לנהל את זה בגלי צהל, אני לא יכול לנהל את השיח הזה בכנסת ישראל. יש שיח פלסטיני מאוד קשה, מאוד מורכב, יש שיח ערבי בכלל שהגיע למלחמות אזרחים, שאנחנו מפחדים מזה. אני יכול להגיד לכם, אנחנו מפחדים ממלחמת אזרחים פנימית, כל יום יש לנו רצח ביישובים הערבים, וזה סיפור של חזון. לאן אנחנו מובילים את הציבור הפלסטיני? האם אנחנו מובילים אותו אנחנו בונים דמוקרטיה פלסטינית בתוך ישראל? אגב, הפלסטינים, חברי הכנסת הערבים, תזכרו, הם הפלסטינים היחידים שנבחרו ב-15 שנים האחרונות בבחירות ישירות על ידי כל חלק מחלקי העם הפלסטיני. הדמוקרטיה הפלסטינית, צריך לפתח אותה וצריך לאפשר לנו לנהל את השיח הפנימי ולאפשר לנו גם לנהל אסטרטגיה. לדעתי, המצוקה של חברינו בגוש, בואו נקרא לזה גוש השלום, אני לא רוצה לקרוא לו זה. המצוקה של החברים שלנו בגוש השלום היא מצוקת חזון, שאנחנו הסיבה שלה. כי החזון של גוש השלום היה אנחנו פה והם שם. שתי מדינות לשני עמים, לא בדגם של חדש, בדגם קצת יותר אגרסיבי, הם שם, אנחנו פה, כולל גדר. כולל מה שחיים רמון בעצם, זה לא שרון. בואו נזכור מי לקח את הסיפור של נסיגה חד צדדית ושכנע אפילו את חברי הכנסת הערבים להצביע בעד זה בתוך הכנסת. אנחנו יוצאים מעזה, זורקים את המפתחות, עזה תטבע. אף אחד לא סיפר לציבור היהודי, עזה לא תטבע, יהיה מנהרות ויהיה רקטות, כי אנשים לא טובעים, אלא אם הם שוחים לפעמים והם לא יודעים לשחות. אז לא סיפרו ליהודים את מלוא האמת, והאמת היא שיש עוד איזה 2 מיליון פלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, שלא מתכוונים להיות שם, הם במולדת שלהם. וזה קרה לנו באוקטובר 2000. אם אהוד ברק חשב שאנחנו המילואים נצביע לו בבחירות, הוא יקבל 56%, ויום אחרי ישלח את השוטרים של אלי קרון לראות ברחוב אם אל-פחם, ב-2001 אנחנו החרמנו את הבחירות. מה שצריך השמאל או גוש השלום היום, לעדכן מחדש את החזון שלו, ואחר כך לבחור איזה אבי גבאי או מישהו שינהיג אותו. יש פה מצוקה רצינית של חזון. בואו נפסיק גם אצלנו הפלסטינים וגם אצל היהודים, וזה לא עניין אבי גבאי וזה. כל הסיפור של איזה מבנה. בואו, אני חושב שאנחנו כפלסטינים, אם אנחנו מנתחים את האסטרטגיה שלנו לגבי העתיד, אנחנו קוראים את מה שהיהודים כותבים, ואנחנו מבינים שהמזרחיים לא יצביעו. לא בגלל שאנחנו לא רוצים, זה נכשל, ואתה עושה את זה שוב ושוב ושוב, וזה לא קורה. המזרחיים יש להם סיפור לא פתור. משנות ה-50, הם לא מצביעים למה שנקרא שמאל ושלום, והם כנראה גם לא יצביעו, תקראו לזה כחלון, תקראו לזה כל מיני שס, תקראו לזה כל מיני, אבל אנחנו, הגיע הזמן שאנחנו כפלסטינים באסטרטגיה שלנו נבין שהגיע הזמן אולי לגוש של מזרחיים שמאמינים בשלום, מאמינים בשפה, אוקיי, שלא מתביישים לשמוע את אום כולתום, אבל הם מתוך הבנה, בגלל סיבות היסטוריות שונות של נרטיב שונה מהנרטיב שלי, כנראה הם לא יצביעו לגוש השמאל. וחסרים 6-7 מנדטים, לא רק חסרים אצלנו הערבים, עוד 2-3 מנדטים, חסרים, ואנחנו צריכים לשאוף לזה כאסטרטגיה, כפלסטינים, לעודד את הקהל המזרחי ואת הקהל הרוסי, שני קהלים שיש להם בעיה לא פתורה בתוך הסיפור היהודי, לא בתוך זה שאנחנו מקשיבים לשיח היהודי, לעזור להם כן להתארגן וכן להציב אלטרנטיבות פוליטיות, שיאפשרו להשיג את ה-61 בלי לבלבל את המוח בציונות. אני פותח את העיתונים, אני פותח טלוויזיה, מתי אני מרגיש פתאום היהודי נזכר שהוא ציוני? פתאום שהוא רואה פרצוף של ערבי. ציונות. אני מסתכל על התקשורת הישראלית, אני רואה בתי ספר דופקים ציונות, ציונות, ציונות. חבר'ה, אתם לא חייבים להגיד לנו שאתם ציונים. אני פותח את העיתונים שלכם, לא רואה שאתם מדברים 24 שעות. הפריטו את הציונות מזמן, הפריטו את קופת חולים, מפריטים את חברת החשמל, הפריטו את הפרויקט הציוני, כולל את הקיבוצים ואת היה זה. נשאר חבורת מתנחלים
שמנצלת את הסיפור בשביל לבנות עוד התנחלויות, לקחת את המשאבים, ואנחנו כפלסטינים, כשאני פוגש את השוטרים שעוצרים אותי, ואנחנו מתחילים דיון, והיו המון דיונים, 21 עצורים, כל אחד מהם התחיל דיון עם שוטר, ואנחנו מדברים איתם, השאלה הראשונה שאני שואל את השוטר שמדכא אותי, וחושב שהוא הורס לי את החיים, כמה אתה משלם על דירה? יפרייר, אוקיי? אני חושב שהמשאבים של כולנו במדינה הזאת נלקחים, אנשים משלמים מיסים, אנשים לוקחים את הפנסיות שלהם בשביל לשלם, עוד הערבים יודעים להסתדר בכל מיני קונסטלציות, אבל אנחנו חצי מהאוכלוסייה הערבית חיה מתחת לקו העוני, וחדש לא מגיעה לחצי הזה עם כל הכבוד, וגם אפילו לא התנועה האסלאמית שישבה לי פה. ויש לנו אתגר להגיע אליהם, אבל גם יש לנו אתגר להבין שבאיזשהו שלב הפנסיה של עובדי חברת החשמל לשעבר תיגמר ולא יוכלו לקנות דירה, וכחלון לא הוריד את מחירי הדיור, אני אקח את השתי דקות שלו. ואני אוסיף לאישה אחת לא יישאר, ואני מוכן להישאר, אם תתחייבו כולכם להישאר עוד 5 דקות על חשבון שנינו, ובשבילה עוד 2 דקות, אז אלא אם אני ואתה נשאר לבד. חברים, אנחנו באתגר בינלאומי, ואני מסכים עם סמח בנושא הזה. ברני סנדרס כתב מאמר ביומיים האחרונים על לבנות גוש שלישי, גוש נוסף. אני חושב שאנחנו מגיעים מבריסל. אוקיי, מוגוריני היא לא יודעת מה לעשות איתנו, אבל אנחנו מגיעים במציאות שהעולם הפרוגרסיבי המתקדם בעולם לא מבין איך פותרים את מה שקורה לנו פה, אבל הוא גם לא מבין את לוב ומה צריך לעשות עם לוב, אם הוא לא מבין את אפריקה, חלק מבין ומשחק אותה לא מבין, כמו סוחרי הנשק של מפלגת העבודה, אהוד ברק, שמתחרה עם ליברמן בסחר בנשק באפריקה, אבל אנחנו צריכים לבנות גוש בינלאומי, כי זה לא עניין של כמה תורמים לך ה-USAID, ולמה דופקים אותך ה-USAID, אוקיי? עכשיו יש ויכוח כמה הם יוכלו להעביר, ואז הם מעבירים לארגונים יהודים שפועלים בישראל בפיס בילדינג, מתחכמים טראמפ וחבריו, איך מעבירים? השאלה שההשפעות הבינלאומיות על מה שקורה פה בתוך ישראל, זה אחריות שלנו להיות חלק מגוש בינלאומי פרוגרסיבי מתקדם, שיש לו ערכים אנושיים מתקדמים, מהעולם הערבי עד העולם המערבי, ובעולם הערבי אתה לא יכול לעזור לי, עצם זה שאני גר בישראל ויש לי דרכון, זה מקשה עליי אפילו להיות חלק שותף בשיח בעולם הערבי, אבל זה מחלחל גם בעולם הערבי, מי שמספר על הערבים שהם חיים בג'ונגל, כן, מי שרואה את זה, נאיבי יהודי שרואה שמה שקורה במרחב הערבי, הוא מאמין לביבי. ואנחנו צריכים להיות שם בשביל להסביר איך יש חזון גם לעולם הערבי שיצא מהמצב שנמצא בו, המצב שנמצא בו, היהודי צופה בו. ביבי מנצל זה שהיהודי רואה מה שקורה בלוב, רואה מה שקורה בסוריה, והוא מודע שיש מצב קשה, הוא לא יודע מה עושים עם זה, ולכן חלק מהחזון שאנחנו צריכים לפתח ברמה הבינלאומית, מהעולם הערבי עד לאפריקה ולדרום אמריקה, זה לבוא ולהגיד, חבר'ה, אנחנו גוש מול טראמפ וחבריו, מול טראמפ של דן אדלסון וביבי, ועוד כמה כאלה שנמצאים בעולם, ומה שמעניין אותם זה רק לעשות סחר בנשק ולהרוס עוד מדינות. אנחנו חייבים להציג אלטרנטיבה בינלאומית שמשפיעה על מה שניזונה ממה שקורה פה ומשפיעה על מה שקורה פה. תודה רבה. אני רוצה להציג את דוקטור נסרין שחאדה, שהיא חברת הנהגת בתנועת עומדים ביחד ומובילת המעגל החיפאי. אתם טוענים שאתם תנועה לא מפלגתית. אז האם את בעצם מציעה לנו פה מודל של שיתוף פעולה שאנשים יפעלו ביחד לאותן מטרות ובקלפי יצביעו למפלגות שונות? אני אענה לשאלה הזאת, אבל לפני זה אני רוצה להגיד משהו חשוב שכדאי שכולנו נחשוב עליו. אני שומעת המון פעמים את אותם הדברים נאמרים ואני זזה בחוסר נוחיות בכיסא, כי זה מקומות שאנחנו בעצם משחקים לידיים של הימין. כל פעם שאנחנו מתחילים לדבר, אז תמיד מדברים על השמאל ועל הפלסטינים אזרחי ישראל, כאילו שאנחנו איזשהם שני גופים מנוכרים ומנותקים. אז זהו שלא. הרוב הסוחף של פלסטינים אזרחי ישראל הם בעלי עמדות כלכליות, חברתיות ופוליטיות, דומות לשמאל היהודי, בין אם הוא ציוני או לא, בואו נפיל את הימין, נדבר על זה אחר כך, כאילו בואו קודם כל נחשוב על האינטרסים שלנו, כן, על האינטרסים המשותפים של כולנו.
על הדיור שמגיע לכולנו, על הביטוח הבריאותי שמגיע לכולנו, על הזכות של כולנו לחיות בכבוד, בשוויון, בשוויון מלא. כשאני אומרת שוויון, אני לא... זה מתוך הבנה של הלאומיות והזהות של כל אחד ואחד מאיתנו, והיכולת והצורך של כל אחד מאיתנו לשמור על הזהות הזאת, אבל גם בואו נשנה את השיח. אנחנו לא חייבים ליפול למלכודות של הימין. אנחנו חייבים להביא שיח שונה, מילים שונות, דיבור שונה. אנחנו לא חייבים כל הזמן להגיב למה שהם אומרים. ציוני או לא ציוני לא מעניין אותי. יש אנשים גם בחברה הערבית שמגדירים את עצמם כערבים ישראלים, אחרים שמגדירים את עצמם כפלסטינים, אזרחי ישראל. בואו נתחיל להתווכח על הדקויות, לא נצא מזה לעולם. לכל אחד מאיתנו יש בעיות בתוך החברות שלנו, וכמו שג'חפר אומר, זה נכון מאוד, אנחנו נפתור את הבעיות. בסופו של דבר יש לנו אינטרסים משותפים שאנחנו חייבים לשמור עליהם. וברגע שנוכל להתמקד באינטרסים המשותפים שלנו, ונדאג לקדם אותם ולהילחם עבורם, ואז נתחיל לדון גם על הדברים שאנחנו לא מסכימים איתם. כי יש הרבה דברים שאנחנו לא מסכימים איתם. אני כנראה לא אסכים עם הרוב הסוחף של מה שאדם ציוני יהודי יבוא ויגיד לי. כנראה לנו המון ויכוחים חריפים וקשים, אבל על המון דברים אנחנו גם נסכים. ובואו שנייה נתמקד במשותף ולא בשונה, על מנת שנוכל לשפר את המקום שלנו ואת העמדות שלנו. אני באה מתוך בחורה פלסטינית אזרחית ישראל שגרה בחיפה, חשוב לי שישקיעו בשכונות החיפאיות, בוואדי נסנס, בעיר התחתית, בכל השכונות. אנשים לא מקבלים משכנתות, חשוב לי שהם כן יקבלו משכנתות, וחשוב לי שגם האנשים הצעירים שגרים היום בכפרים, יהיה להם יכולת לקנות בית או לבנות בית, ולהתרחב ולגדול, להגדיל את השטח של הכפרים, בדיוק כמו שמי שגר בדימונה חשוב דיור ציבורי, ושיהיה לו את היכולת לקורת גג, ואת הזכות לקורת גג וקיום בכבוד. הימין מנסה לפלג אותנו על ידי להתמגד במפלג, בואו לא ניתן לו. זאת אומרת, אנחנו לא חייבים לשחק לתוך הידיים שלו ולתת לו לזכות עוד לפני שבכלל התחלנו את המשחק. עכשיו, בתגובה לעומדים ביחד, וזה נכון, עומדים ביחד היום מתנועת שטח, היום כבר מפסדה את התנועת שטח, הסיבה שהיה את הצורך בעומדים ביחד היא בדיוק מה שאבי דבוש דיבר עליו. החוסר של פעילות שטח ציבורית במפלגות. אם המפלגות היה להם פעילות שטח מספקת שכל אחד מאיתנו פה היה יכול למצוא את עצמו בה, כנראה עומדים ביחד לא הייתה צריכה, לא היה צורך בה. מה שעומדים ביחד בה ועושה שונה, א', כן מספקת פעילות שטח ציבורית לכל אדם שרוצה להשתתף, לא משנה מה היכולת שלו, אנחנו כבר מוצאים את הפעילויות השונות של כל האנשים, אנחנו גם מתמקדים בשיתוף פעולה של כל פלגי האוכלוסייה, בדגש על שיתוף פעולה יהודי-ערבי. מתוך הבנה שאנחנו, הפלסטינים, אזרחי ישראל, יש לנו הגדרה לאומית זהותית מאוד חזקה. אנחנו לא מתבלבלים, אנחנו יודעים בדיוק מי אנחנו, אנחנו יודעים בדיוק מה ההיסטוריה שלנו ומה העבר שלנו, ואנחנו לא מוכנים יותר לוותר על הזכויות שלנו. וזה עוד יותר נכון לגבי הדור הצעיר. זה דור שהוא הרבה יותר מפוקח והרבה יותר בעל ידע והרבה יותר בעל עוצמה מכל הדורות שהיו עד עכשיו, בעיקר בגלל הנגישות שלו לידע מכל מיני מקומות בלתי מבוקרים ובלתי נשלטים. ולכן דווקא פה השיתוף פעולה יהודי-ערבי בתוך הזירה הציבורית, מתוך דגש על כן פן הפוליטי של העניין, הוא חשוב, כי אנחנו מכירים את האינטרסים המשותפים, אנחנו שומרים כל אחד על הזהות שלו בלי צורך להתפשר ולוותר עליה, ואנחנו כן מצליחים לנקוט בפעילויות ולקדם אינטרסים משותפים שהם נכונים עבור רוב הסוחף של האוכלוסייה האזרחית. והמטרות שלנו לפי דעתי צריכות להיות שתיים, א', לחזק את המחנה הזה, את גוש השמאל, לתת לו כוח, אנחנו כמו שאמרתי, אני גם אחזור ונגיד, שנפסיק להתנצל בפני הימין, אנחנו לא צריכים להתנצל, אנחנו לפי דעתי, ואני חושבת שרובנו מסכימים פה, לנו יש נקודת המבט הנכונה, הצודקת, לא רק המוסרית, אלא גם הפרגמטית והריאלית יותר, ושהיא יותר משרתת את האינטרסים שלנו, בהשוואה למה שהימין המתנחלי והטייקוני והאליטיסטי יכול לספק לאנשים. הכישלון שלנו שאנחנו נופלים לאותם מלכודות, ואנחנו לא מצליחים להביא את השיח הזה למקומות הנכונים. והצד השני הוא להגדיל את הצד השמאלי של המפה. הוא להגדיל את מחנה השלום ואת מחנה השמאל. כי כן, אנשים, ברגע שאנשים התחילו להבין שלמרות מה שביבי אוהב למכור לכולם,
שההתנחלויות והשלטון הצבאי בשטחי הרשות הפלסטינית ומדינת פלסטין לעתיד, שאני בטוחה שתקום, הם תורמים לביטחון ושומרים על הביטחון של אזרחים בתוך מדינת ישראל. ברגע שאנשים הבינו שזה לא נכון, אלא להפך, זה רק מוריד מהיכולת שלהם לחיות בביטחון. זה גם פוגע בהם כלכלית, כי הרבה מאוד כסף הולך לסחר בנשק ולהתנחלויות, ושאנשים יוכלו לבנות וילות על אדמות גנובות. וברגע שהם יבינו ששוויון אזרחי מלא רק יוביל ויועיל לחברה שכולנו בעצם חלק ממנה וחיים בה, רק אז אנחנו נחזור באמת, נוכל למשוך אלינו באמת יותר אנשים. ואנחנו יכולים למשוך יותר אנשים, ואנחנו צריכים למשוך יותר אנשים, ואני לא מוכנה לוותר על החברה שאנחנו חיים בה, על החברה שאני ואתם חיים בה, לימין. פשוט לא מוכנה לעשות את זה. אנשים מאוד, המון פעמים אומרים להחזיר את השמאל לשלטון. בואו קודם כל נחזיר את המנהיגים לשלטון, כי היום כבר מנהיגים גם אין לנו, לא משנה אם זה בשמאל ובימין, עם כל הערכה והכבוד שלי לכל אנשים עם פעילות פוליטית, היום המנהיגים הם נגררים, אז בואו נגרור אותם לכיוון הנכון. העבודה שלנו היא הפוכה. אנחנו לא מתחילים מהמפלגות, אנחנו מתחילים מהשטח, אנחנו מתחילים מהאנשים, אנחנו מנסים לגרום למפלגות ולמנהיגים הפוליטיים להבין שכדאי להם, כדי שהם יבחרו ויזכו בקולות, להצביע בכיוונים שאנחנו חושבים שהם נכונים, ולהוביל חוקים שאנחנו חושבים שמקדמים את האינטרסים שלנו, ואז אנחנו בטוחים שהם יעשו את זה. כי היום, אם אנחנו פותחים שנייה חדשות, אז מי שטורח לקרוא את ישראל היום, אני אין לי עצבים לזה, לא רוצה להרוס לעצמי את הבוקר, אבל מי שטורח לקרוא את ישראל היום, מגלה אחרי כמה שעות שביבי חוזר כמו טוקי על מה שכתוב שם, וכנה לידיעות אחרונות ומעריב, לא משנה מה, כל מה שאיזשהו כתב זורק על לוח העיתונים, אז אחד מהפוליטיקאים חוזר על זה כמה שעות אחרי, כמעט מילה במילה. אנשים מובלים לא חסר, יש לנו המון אלפים ומיליונים כאלה, מה שבאמת חסר לנו היום זה מנהיגים, והגיע הזמן שלנו להכריח את המנהיגים להנהיג, בגדול. הדובר האחרון שלנו יהיה תומר פינס, יושב ראש המשמרת הצעירה של מפלגת העבודה. שלחו לי סרטון די ויראלי שעשית, שדיבר לגבי ההכנסה של הערבים למפלגת העבודה, כדי שיוכלו להרגיש בבית. ודיברת על כך שבעצם מה שחשוב זה שיהיה להם שוויון אזרחי. אז האם אתה בעצם מתכוון לזה לאמץ אותם לתוך מפלגה ציונית, אבל עדיין להשאיר אותם שלא יהיה להם שום יכולת לשנות את המסגרת? לא, בהחלט לא. קודם כל, הרבה תודה שהזמנתם אותי. כל הכבוד למארגנים, זה מרגש ומכבד אותי להיות פה איתכם. לא, הייתי צריך להעביר סרטון של דקה, אז המסרים לפעמים נשחקים, אני אחדד טיפה יותר את התפיסות שלי. אבל אני רוצה לרגע אחד ללכת רגע אחורה, סליחה. ככה זה בסדר באמצע? קודם כל אני רוצה רגע לחדד, אני לא אינטלקטואל ואני לא איש אקדמיה, אני איש המעשה הפוליטי. אבל יש צרה די נרחבת אצל אנשים שמגדירים את עצמם אנשי המעשה הפוליטי, וזה שהם יורדים מהר מדי לטקטיקות ולפרקטיקות, והם נמנעים מההבנה הפרקטית שרוח היא דבר נדרש בפוליטיקה. ויש שתי מילים, אני אתחיל רגע בביקורת קצרה על התנועה שאני משתייך אליה. אגב, בעקבות המאמר שלך אני אתחיל לקרוא לזה ציונות שמאלית במקום שמאל ציוני. זה חידוד שאני מעדיף. ואני אבקר דווקא את שני העשורים האחרונים, את אלה שאני זוכר כאדם ולא קראתי עליהם בהיסטוריה. ונדמה לי ששני העשורים וקצת מאז רצח רבין, ההשוואה הקרובה ביותר שאפשר לתנועה הפוליטית שלנו, קלישה שחוקה, זה של איילה שנתפסת בפני הפנסה המסעית ולא מסוגלת לזוז מילימטר לפה לשם ולהימנע מהפגיעה. זה מחנה שנמצא בטראומה עמוקה, ונדמה לי שהדבר המרכזי, שוב, לא ברמה הטקטית המיידית אלא במעוף הציפור של 20 שנה, זה אובדן של שתי מילים שהן בסיסיות מדי לכל שמאל שהוא פוליטי. והמילים האלו הן א', תקווה, וב', מוסר. וזה אלה שתי מילים שהמחנה הפוליטי שלנו כבר מזמן לא משתמש בהם בשיח הפוליטי שלו. והדוגמה הקלאסית היא השיח על הכיבוש. ושוב, אני מניח שהתנועה שלנו, שלי, סליחה, חטאה בזה גם לפני רצח רבין, אבל אני בכל זאת התמקד מאז.
בכל פעם שמנהיג מהתנועה שלי מדבר על סיום הסכסוך, או הכיבוש, הם לא מדברים על סיום הכיבוש, סליחה, סיום הסכסוך, הם תמיד משתמשים בשיקולים פרקטיים. זאת אומרת, זה כדי להימנע מאמברגו, זה להימנע מאינטיפאדה, זה להימנע מרוב ערבי. בשום שלב, אני כבר הרבה מאוד שנים לא שמעתי מנהיג שמאלי מהמיינסטרים הישראלי, מדבר על, על, על ההבדל המהותי. זאת אומרת, אני לא רוצה להיות עם כובש, יש לי סולידריות אמיתית כלפי היושבים פה בחדר. היא נובעת ממקום אמיתי, גם רגשי, גם פוליטי, גם אינטלקטואלי, ואנחנו לא יכולים להמשיך עם השיח הפרקטי הזה משתי סיבות. א', הוא לא מעורר השראה לכלום, הוא לא מושך, הוא לא מעודד, הוא לא נותן שום רוח לאנשים לקחת חלק במעשה הפוליטי, והוא מזויף, כי כשאני יושב באולפן הטלוויזיה ואני אביט אל האזרחים היהודים ואני אומר להם אנחנו חייבים לסיים את הסכסוך כדי להימנע מאמברגו, זה פשוט לא מוכר לאף אחד כלום, הם יודעים שאני לא קם בבוקר כדי להימנע מאמברגו, איזה מין אדם שמאלי קם בבוקר ומה שמלהיב אותו זה להימנע מאמברגו, זה לא אמיתי, הם יודעים שאני מבלף אותם, ואנחנו צריכים להפסיק לברוח מהזהות שלנו. הזהות שלנו כאנשי שמאל, עוד לפני שנתחיל לסווג מי שמאל ואיזה שמאל וכמה שמאל, זה קודם כל התמקדות באדם, בשוויון ערך האדם, במוסר, בתקווה, ביכולת לייצר פה איזושהי חברה טובה יותר עבור האנשים שחיים פה. ואת הטיעונים הבסיסיים האלה אנחנו חייבים להחזיר לשיח הפוליטי שלנו, עוד לפני השאלות הציוניות, הציונות, האנטי-ציונות. אני אדבר בקצרה על הציונות, כי אני באמת לא אוהב להתעכב עליה מאוד. אני מגדיר את עצמי ציוני, ואני אחסוך לכם את מה זה אומר עבורי. השלב שאני התחלתי בשיחות בשנים האחרונות עם שיחות על שותפות יהודית-ערבית עם חברים שהם לא ציונים, לא הייתה עם איזושהי נסיגה מהציונות שלי או עם איזושהי התנצלות, אלא פשוט איתור השאלה הזאת, איתור ביות, זאת אומרת, מה זה משנה בכלל אם אני ציוני או לא? אני לא זוכר מי פה דיבר, זה התכתב לי מאוד. זאת אומרת, מפלגות, אני לא מאמין כיום בהקמת מפלגה יהודית-ערבית, אגב יש חדש, אבל אני לא מאמין בה, כי מפלגה אמורה להיות בית לאותם אנשים שמחזיקים את אותה תפיסת עולם, ויש פה שני עמים עם נרטיבים שונים מדי, כדי שהנרטיבים האלה יחיו באיזשהו נרטיב אחד. אני לא מאמין בלייצר נרטיב אחד. אני מאמין בלייצר אטמוספירה פוליטית שמאפשרת לשני הנרטיבים לחיות יחד בטוב. ואני חושב שזה אפשרי. השיח הציוני הוא פשוט לא משמעותי לשאלות של קואליציות. אגב, ברמה פרקטית זה מה שאני מאמין בו. אני לא מאמין, זאת אומרת, גוש חוסם הוא עדיף מהמצב הקיים היום, אבל הוא לא יעד לכשעצמו, וגם לא מפלגה אחת. אני מאמין בקואליציה, אני מאמין באטמוספירה שהחברה האזרחית צריכה לייצר עבור המנהיגים כדי לדחוף אותם לשם ולתת להם גם את העומק וגם את האומץ לבצע את הדברים. וכששואלים, כשמקימים מפלגה, השאלה היא מהי תפיסת העולם המשותפת, אבל כשמקימים קואליציה, השאלה היא מה המדיניות המשותפת שאנחנו רוצים לקדם. והאמת היא שאם נבדוק את אנשי השמאל האמיתיים בתוך הציונות, לא אלה שרמי הגדיר בצדק כקרנפים, אומר, אלה שהם אנשי שמאל עם טיפת נאורות בדמם, בוא נאמר, כשאתם חלק אותם ואת חברי הכנסת הערבים מחדש, הם יצביעו כמעט תמיד את אותה הצבעה בפרלמנט. יתקנו אותי אם ירצו. אני חושב שבמרבית, בוודאי מספיק כדי שיהיה אפשר לטעמי לייצר קואליציה עם הסכמות על חלק נרחב מהנושאים, שאותם נחליט שאנחנו מקדמים באותה קואליציה. זה ברמה הפרקטית. אני חייב רגע שוב, גם לצאת מהטקטיקה ומהמספרים, חשוב לי לנצח, בסדר? חשוב לי לנצח מיד, מהר, ולהפסיק את מה שקורה היום במדינה. אבל חלק מהבעיה, זה בהתכתב הדברים של רון, חלק מהבעיה ביד הזה של הגוש החוסם, כפי שראינו בממשלות של רבין וברק, זה שזה פשוט לא יציב. זאת אומרת, זה טקטי. אם השמאל לא ימציא את עצמו מחדש בצורה עמוקה, בצורה אמיצה, בצורה שמעוררת איזושהי השראה באיזשהו אדם, אז גם אם נגנוב בסיס במרכאות, נעשה טריק, נביא קנידט טוב יותר, נעשה קמפיין מהוקצה יותר, לא יודע מה, אנחנו יכולים לגנוב בסיס, אנחנו יכולים לרגע אחד לעלות לשלטון, אבל אם לא נבנה קואליציה אמיתית, עם סדר יום אמיתי אלטרנטיבי, יקרה לנו מה שקרה בממשל ברק, זאת אומרת, אנחנו מעבירים קצת את הזמן, אנחנו לא מתקנים את החברה, אנחנו לא מייצרים שותפות יהודית ערבית, אנחנו לא מקדמים שוויון, אנחנו לא ממגרים את העוני הישראלי. אם אנחנו לא עושים את כל אלו, בא מבצע אחד מחורבן בעזה, קצת אופוזיציה אפקטיבית של ביבי, ואנחנו נופלים שוב אחרי שנה וחצי לעוד 20 שנה של ימין. עכשיו, יש בזה משהו שהוא פרקטי, אבל זה לא רק פרקטי. התפיסה הבסיסית הזאת, שתנועות פוליטיות
אם הן לא מחזיקות בקו רציף, אם אין שם שום עומק אמיתי ורצון פשן אמיתי לשנות את המציאות, זה פשוט נובל. וזה לצערי מה שקורה היום לתנועה הפוליטית שלי, גם המפלגה שלי, אבל גם התנועה במובן הרחב שלה, היא כבר הרבה שנים במצב של נבילה, כולנו מרגישים את זה, גם האזרחים, לא רק הפעילים הפוליטיים. ומילה למי ששאלה את רמי על האופטימיות, אני אופטימי, אני 10 שניות, לא 2 דקות. יש משפט חדש, אני מאוד אוהב בפוליטיקה האמריקאית, not all democrats are the same, לא כל אנשי תנועת עבודה are the same, יש דור חדש, שוב, כל סקרי דאטה קהל מראים שהדור הצעיר במדינת ישראל דווקא הולך ימינה, אבל הדור הצעיר שלא הולך ימינה, אלה שנמצאים בצד שלנו, הם מובהקים יותר מהעבר, הם יודעים טוב יותר ונכון יותר לתפיסתי, מה הדברים שצריכים לקדם, והם לא מקבלים את התשטושים והתירוצים הישנים של הדור לפנינו. חלק מזה קשור, שוב, חילופי דורות הם גם שינויים ערכיים, זאת אומרת, כל תנועה פרוגרסיבית, חלק מהתפיסה הבסיסית היא, שהעולם משתנה, והמציאות היא משתנה, וגם הערכים הפוליטיים אמורים להשתנות. אבל זה גם זה שלא היינו פה בזמן הטראומות של ההורים שלנו. זאת אומרת, ההורים שלי עדיין חיו כציונים בעולם שהם לא היו בטוחים שתהיה מדינת ישראל, לא רק במובן הפוליטי, ההגדרתי, הדקלרטיבי. הם חשבו שהמצרים יכבשו את תל אביב. זאת אומרת, והדור הזה שחי בתפיסה הזאת, גם אם הוא ניסה להיות נאור, ניסה להיות פרוגרסיבי, ניסה להיות שמאלי, המשקולת נגד הייתה קשה של הפחד. גם זיכרון השואה וגם מלחמות ישראל, ונדמה לי שאני מקווה שהדור שלנו, זה שהגיע תקופה קצת יותר מאוחרת של ההיסטוריה, אולי יהיה לו קצת יותר קל ויותר פשוט גם להתנצל וגם לתקן את טבלות העבר ולנסות לייצר שותפות אמיתית. אז לי יש אופטימיות. מה שאני מציע עכשיו שנעשה, זה שנאסוף 4 שאלות מהקהל, ואז יהיה 2 דקות לענות או לא יודע, להגיב. האם התנועה הציונית הייתה יכולה לבנות בית לאומי ליהודים במדינת ישראל, בלי למחוק את העם הפלסטיני? אפשר היה אולי לעשות את זה אחרת. ואני לא שואלת את זה לגבי העבר, אני גם שואלת את זה לגבי עכשיו. כי אנחנו, אם היינו חושבים, אם נחשוב שאפשר היה לעשות את זה אחרת, אולי מתוך הסכמה, אולי מתוך שותפות, אז, לפני 150 שנה, אולי נחשוב שגם היום אפשר לעשות את זה אחרת. אני רוצה להגיד 2 דברים שלדעתי, אחד לא נאמר בכלל. האוכלוסייה הפלסטינית בישראל התנסתה כבר 70 שנה בלהיות מיעוט. אנחנו, היהודים הדמוקרטיים, יש לנו הרבה מה ללמוד מהיכולות, מהחזון, מההסתכלות, והם השותפים הכי הכי טבעיים לתפיסתי ומורי הדרך למדינה דמוקרטית שוויונית בישראל. ואני חושבת שהגיע הזמן שתהיה הרבה יותר מודעות לכך בתוך החברה הישראלית היהודית. דבר נוסף לגבי הציונות, אז אני מגדירה את עצמי כלא ציונית, ואני אגיד גם למה אני עושה את זה בכל רם ולא שותקת. אני חושבת שהציונות או ההגדרה הזאת, אני ציוני, היא זו שנותנת את האפשרות ואת הבמה ואת העוצמה לציונים שלוקחים את זה עד כדי פשיזם. ולכן אני דווקא בגאווה אומרת, ודווקא אומרת, בואו נדבר על זה. בואו נדבר על איך אפשר לייצר פה חברה שהציונות כבר לא חשובה בה. אני חושב שאחד הדברים שחשובים, גם לומדים יחד, גם לתנועת יחד בגליל ובנגב וכל מיני פורומים כאלה, זה באמת כן לבנות נרטיב משותף. אני רוצה פה לאתגר את חבריי לפאנל ולהגיד, בכל אופן אולי אפשר, נכון שאני בתור סוציולוג אומר, אי אפשר להגיע לנרטיב אחד מוסכם של כולם, אבל כן אפשר להתאמץ כשפועלים ביחד, ליצור איזשהו נרטיב שנוכל להסכים עליו. ואני חושב שהחלק מהנרטיב שאני מנסה לבנות זה להגיד, ציונות היא חשובה לנו, אני מוכן לכבד, אני חושב שאני לא פוסל אף אחד מחבריי, כמו שאת יודעת, בגלל שהוא אומר אני לא ציוני, כל אחד והזהות שלו, אבל כן, אני חושב שחשוב כדי שנוכל לפעול ביחד, להגיד גם מי שכן מתחבר לזהות היהודית שלו, לזהות הציונית שלו, לזהות הפלסטינית שלו, לסוגיה, גם שם יש מגוון של זהויות שונות, צריך לכבד את הכל ולנסות לראות איך אפשר לפעול ביחד.
שמעתי שאני ככה בשנייה אמרתי שאני מאוד מכבד ומנסה להתחבר חזרה לחזון של ברית שלום, שמאוד חזון שמאוד הושמץ על ידי כל מתנגדיה של אותה התאגדות אליטיסטית של כמה פרופסורים באוניברסיטה העברית. היה איזושהי אפשרות, דיברו על אפשרות, אני חושב שבעיקרון בתיאוריה אולי זה היה אפשרי, כי סוציולוג שמנתח מה היה בדיעבד, עובדה שזה לא עבד, עובדה שפסלו את זה, עובדה שאנשים, אני מנסה להבין למה מתוך הערכים של, של הסבא וסבתא שלי שהגיעו לפה, זה לא נראה כחזון, ריאלי. אני כן חושב שכיום אין ברירה, אחד המשפט האחרון, את המשפט, אחד מההרצאות שלי הייתה, מדינה דו-לאומית זה הצעד הבא של הציונות, הציונות בשביל לשרוד חייבת להכיר בכך שיש פה עם נוסף ולפעול יחד איתו, ולכן היום זה אפשרי, לא, היום זה לא רק אפשרי, היום ציונות בשביל לשרוד חייבת לפעול ביחד עם הציבור הפלסטיני וליצור או לנסות לדבר ביחד כיצד, איך ליצור נרטיבים שיהיו משותפים ונוכל לדבר עליהם ולהפיץ אותם ולטפח אותם בחברה משותפת. טוב, אם אנחנו לא ניקח את עצמנו ברצינות, אנחנו לא נתארגן. אנחנו לא רציניים. אני מדבר לגבי הציבור הפלסטיני. לשחק על שולי הדמוקרטיה היהודית, זה בעצם מה שאנחנו עושים כבר 70 שנה. אנחנו צריכים לעשות את זה. אנחנו צריכים להיות חלק מזה. אבל כדי שאנחנו נוכל לקיים את הדיון הפנימי עם האתגרים האחרים הנוספים, אנחנו צריכים לקחת את עצמנו ברצינות. תשמע, השמאל הכי קטן הקים קרן שקראת הקרן החדשה לישראל. אוקיי? אנחנו, אין לנו אפילו קרן. כשבוועדת המעקב העליונה רוצה להחליט לעשות משהו, היא צריכה להסתמך על זה שלגרד קצת כסף מפה ומשם. ההפגנה למשל שהייתה של הפלסטינים בישראל בתל אביב, עלתה כמעט יותר ממיליון שקל. מי שהיה צריך לממן את זה. אם אתה לא שם את הקופה של התנועה הציונית, בסדר? אם אתה לא שם קופה בכל מקום ואתה אוסף כסף, ואתה אומר אני מנהל את המאבק שלי, אתה לא תנהל אותו. ולכן הרבה יותר קל להגיב לפוליטיקה היהודית ולשחק על השוליים שלה במקום להוביל אותה. ואני, מה שאני מציע זה שאנחנו, שמו, אנחנו שמחנו יותר מדי במשך הרבה עשורים על השמאל, גוש השלום, שיוביל ויביא את ה-61 מנדטים. זה לא קורה מאז 2000. זה לא קורה מאז 2000. אין לנו ארגון שלום פלסטיני. אין לנו. אנחנו, אין לנו, תשמע, הקמנו את עדאלה, הקמנו את מוסאוא, הקמנו ארגונים שאני יודע מה הקמנו, את המרכז הערבי לתכנון אלטרנטיבי, הקמנו ארגונים שחלקם הסתגרו וחלקם נפתחו ואמרו, הציעו שותפות רצינית לציבור היהודי. לא הקמנו ארגון שלום וסיום כיבוש אחד, שזה המטרה שלו, לסיים את הכיבוש ולייצר פה שלום אפילו בפתרון של מדינה אחת, אוקיי? אנחנו בנושא הזה צריכים לקחת את עצמנו הרבה יותר ברצינות, לגבש חזון ולעזור לציבור היהודי, לקבוצות בתוך הציבור היהודי. הפלירט הזה שכל הזמן אתה פונה לציבור היהודי רק דרך העיניים של השמאל האשכנזי היהודי, גוש השלום האשכנזי היהודי, הוא מצוין, הוא נחמד, אבל הוא משיג 55 מנדטים. ביחד עם ה-13, שלא בטוח שיהיה לנו בבחירות הבאות. ואתה יודע כמה קשה יהיה להשיג. לכן, ה5-6 מנדטים שחסרים, הם נמצאים באיזשהו מקום. כל פעם שאנחנו מדברים עם החברים שלנו באותו גוש, הם כל הזמן אומרים לנו למה אי אפשר לעשות את זה. ואולי אם אנחנו במקביל לבנות אסטרטגיה פנימית וגופים שלנו, אולי גם נחשוב איך מפצחים. אנחנו המומחים הערבים הכי גדולים לענייני יהודים. חשיבות של עזמי בשארה, לא זה שהוא אינטלקטואל, זה שהיה חבר כנסת, זה שישב והבין עברית וישב פה בתוך מערך קבלת ההחלטות. עכשיו, אם אנחנו נבין את היהודים הרבה יותר טוב ממה שאנחנו, ונחשוב, אוקיי, לא מפצחים, אנחנו ממשיכים להיות גם מדוכאים. תשמע, רופא יש ברמב״ם איזה 5-6 מנהלי מחלקות ערבים, מנהלי מחלקות. אף אחד מהם לא סוג ב'. כל השיח של סוג ב' לא אומר להם כלום. אנחנו אף פעם לא חשבנו להקים תאגיד של הרופאים הערבים, שיגידו, חבר'ה, אתם לא מטופלים על ידי סוג ב'. אוקיי, אבל כל האסטרטגיה שלנו לפעמים היא תגובתית, היא מגיבה למילואימניקים שצריכים להיות של השמאל הישראלי. היא לא אומרת של השמאל הישראלי ביחד איתנו,
איך אנחנו מפצחים את זה, וזה מתחיל מזה, שאנחנו לוקחים את עצמנו ברצינות, מתארגנים ואומרים, היהודים הם לא רק מומחים לענייני ערבים, אנחנו יכולים להיות מומחים לענייני יהודים, ויכולים לפצח את הסיפור היהודי, הרבה יותר טוב מכל ערבי אחר, ואתה יודע מה, הרבה יותר טוב מאלה שכותבים תוכניות באירופה ובארצות הברית, ונותנים peace building projects, ואתה הולך וממלא את הפרופוזלס, אתה מבין הרבה יותר מה שקורה בתוך הציבור היהודי, אבל אנחנו לא מתייחסים לעצמנו ברצינות, לא, תשמע, לא בונים את המערכת הדמוקרטית הפנימית שלנו, שיושבים ומדברים. אם אנחנו לא נעשה את זה ולא ניקח את זה ברצינות, אנחנו כל הזמן נגיב למשהו שאו ביבי או מישהו אחר מייצרים, למרות שצפוי מה שהם הולכים לעשות. כי אנחנו כבר 70 שנה רואים פחות או יותר, ב-40 שנים האחרונות, מאז שבגין עלה, אנחנו רואים פחות או יותר מה הם עושים. לא צריכים להיות מופתעים. אבל כל הזמן אנחנו מופתעים, והשמאל יצאנו מופתע, אז אני לא סומך יותר מדי שיעבדו אצל היהודים, בואו אנחנו נעבוד, נארגן את הערבים ונעבוד אצל היהודים במקביל. אני אתחיל בתייחס למה שאמרת, אנחנו עומדים ביחד תנועה נוקף מען, בעצם היא תנועה מאוד פוליטית. היא תנועה עם עמדות פוליטיות, עם עמדות פוליטיות מאוד מאוד מוגדרות. אנחנו דוגלים בשלום וסיום הכיבוש, שוויון מלא וצדק חברתי. זה העמדות הפוליטיות שלנו ואנחנו לוקחים את זה לכל מקום שאנחנו נמצאים בו. מה שאנחנו לא זה מפלגתיים. יש לנו בחברים שלנו אנשים מכל המפלגות, לא מכל המפלגות, מהרבה מפלגות. בואו נגיד שאני מאוד מקווה שאין לנו אף אחד מהליכוד או הבית היהודי, אבל אז בסדר, למה? עדיין, אני לא, אולי גם לשם, אולי גם הם ירצו להצטרף. אנחנו לא מפלגתיים, אנחנו לא מזוהים במפלגה אחת, אנחנו גם מסרבים להגביל את עצמנו לתמיכה במפלגה מסוימת. מה שמוביל אותנו זה העקרונות והדברים החשובים לנו, כאנשים, כבני אדם וכאזרחים פוליטיים, ובגדול החיסרון הכי גדול, לפחות עכשיו אני מדברת בתור עצמי ולא בתור שום דבר אחר, החיסרון הכי גדול שאני רואה היום במפה הפוליטית זה שאין מפלגה שמגנה על כל האינטרסים שלי. זה לא קיים. זה לא קיים, זה איזשהו חיסרון שהמפלגות צריכות לפתור בעצמם, או אם הם לא יפתרו, כבר אנחנו נדאג כאזרחים, אנחנו כבר נדאג להקים מפלגה שתעשה את זה. אבל העבודה שלנו לפי נקודת המבט שלי, היא ללחוץ על המפלגות לעשות את הבחירות הנכונות ואת הדרכים הנכונים. שנייה. כן חשוב להגיד, כי אני כן רוצה להגיב שנייה, כי אמרת שהפלסטינים צריכים להבין את הנרטיב הציוני-ישראלי, או שאנחנו צריכים לבנות נרטיב משותף. נראה לי שהפלסטינים הם האנשים שהכי מבינים את הנרטיב הציוני שיש, כי אנחנו חטפנו את הצד הכי מכוער והכי פחות יפה של אותו נרטיב, אבל גם יש לנו את הנרטיב שלנו שאנחנו מכירים ואנחנו לא מוכנים לוותר עליו. לפי מה שאני רואה, היכולת שלנו להתקדם לשותפות אמיתית היא להכיר שיש שני נרטיבים שהם לא חיים לגמרי בשלום אחד עם השני, שכל אחד בטוח בצדקת דרכו, אבל מתוך ההכרה הזאת למצוא את הדרך שלנו כן להתקדם ביחד. כי תכלס, למרות העקרונות, ואני מסכימה איתך, תומר, התקווה זה הדבר הכי חשוב שיש לנו, ואנחנו ממש חייבים לדבוק בעקרונות הבסיסיים שלנו, אבל בסופו של דבר, התכלס הוא גם חשוב, הוא גם משנה, ובתכלס, כדי, אנחנו תקועים אחד עם השני, כאילו בואו לא נייפה את זה. אני מאוד שמחה לחיות בחברה משותפת, ואני בטוחה שרובנו חיים ככה, אבל גם כאלה שלא שמחים, אין להם יותר מדי ברירות, הם חייבים לעשות את זה, ולכן כדי שנוכל להתקדם, אנחנו חייבים למצוא את הדרך, והדרך היחידה שהיא בת קיימה, ושהיא תצליח להחזיק מעמד למשך זמן, היא הכרה של כל אחד בנרטיב ובזהות של השני, ומתוך כבוד הדדי ושוויון מלא. לא נשאלתי שאלה בישירות, אז אני אתייחס לגברת שהציגה אותנו, השם? שמח, אהלן. וזה בהמשך לשיחות לא מעטות שיש לי עם החברים אצלנו. את אמרת שרק כשהממשל הרע הזה הגיע אל הדלת שלנו, אנחנו נזכרנו לשים לב לכל מה שעושים לכם לאורך שנים. את צודקת ואני מתנצל.
תודה רבה.